fact, when the Intifada took place, they delivered nonviolence in the West Bank. This is overlooked by the general population because it's not a topic of discussion. Why? Because the majority of the cabinet currently in the current Israeli government has publicly declared they are not ever for a Palestinian state. וג'ון קרי תוקף את נתניהו, האמת שזה כזה ממש אותות כבוד לנתניהו. מי זה ג'ון קרי? המשיח. אמר כך, אין לישראל מנהיגים שרוצים לעשות שלום. הוא אמר את זה בכנס סגור שנערך בדובאי, ארץ אוהבת שלום ידועה בכך. קרי טען כי נכשל ביוזמת השלום בגלל סירובה של ישראל להניע את התהליכים. ועוד הוא אמר, הפלסטינים עשו עבודה נהדרת ונותרו מחויבים לאלימות. אתה יודע, כל מי שקצת תמך פה ובשולחן הזה, יש הרבה כאלה שתמכו בטראמפ. מדי פעם יש איזה דברים של טראמפ שקצת מביכים אותך. אתה יודע, אתה אומר, מה, תמכת בכזה איש? אבל כל פעם שאתה קצת נבוך, מגיע ג'ון קרי, אובמה, עוד מישהו בשלטון ואומר לך, בחירה מצוינת, בחירה מעולה, ישראל ניצלה משלטון נוראי לישראל שהוא המייצג שלה, וקלינטון הייתה אמורה להיות הממשיכה שלו. באמת בצורה גדולה, עכשיו אנחנו מציינים שנה לבחירתו של טראמפ, הדברים האלה הם בדיוק להזכיר לנו מה השינוי הגדול שהיה טראמפ. יש בעיות, הוא לא הכי מושלם. מול מה נתניהו עמד בתשע שנים האלה? פעם אחת מילה טובה לנתניהו, רגע. מילה טובה נתניהו. כל מילה של ג'ון קרי בסלע. אבל אני במקום נתניהו מתרגם את הדברים שלו לעברית, וזה התשדיר בחירות בפעם הבאה שהוא רוצה את קולות הבית היהודי. הנה הוא מראה שהאמריקאים אומרים בצורה גלויה, מי שהכשיל את הסיכוי להשיג שלום היה נתניהו. ולדעתי נתניהו מאמץ כל מילה. הוא הרי גאה בזה. ערבים לא, ערבים לא. אני לא חושב שאבו מאזן הוא עדיין אופציה. לא, אני לא מצליח להבין. אתה כל הזמן... לא, אבו מאזן... לא, באמת, בבחירה בנתניהו. אבו מאזן, אתה מעדיף את אבו מאזן? אני חושב שאבו מאזן, אני מקשיב. אבו מאזן מדבר על שתי מדינות, נתניהו לא מדבר על שתי מדינות. אבו מאזן אומר, אני רוצה מסע ומתן, פותח מפה. נתניהו אומר, לא פותח מפה. יריב, כפרות. זה עובדות. אבל אפילו ג'ון קרי אומר שאובמה הגיש לאבו מאזן הצעה, ועד היום אובמה כבר בג'וריז בשיקגו, לא קיבל תשובה מאבו מאזן. זאת אומרת, אם אנחנו כבר מדברים... כואב לך שאבו מאזן לא בעניין, אני רואה כאן. ואם הוא היה בעניין, היית בעד לחתום איתו. לא, פשוט הוא להטוטן יריב אופנר. למה להטוטן? כי מצד אחד, מה אומרים, נתניהו דיבר על שתי מדינות, ואז מסיתים את הימין לתקוף את נתניהו, אומרים, אתם רואים, הוא לא באמת ימין. הוא הסכים לשתי מדינות. עכשיו אתה אמרת, עכשיו אתה אמרת שאבו מאזן דיבר על שתי מדינות ונתניהו לא. אתה מודה שאתה איתה? לא, אבו מאזן בעניין של שתי מדינות. נתניהו לא דיבר על שתי מדינות? הוא לא רוצה את זה, אני לא מאמין לו. יריב, מתי הוא דיבר על זה? אז איתן צודק. אין שם, אין שם. איתן צודק, אתה בוחר להאמין לאבו מאזן ולא ראש הממשלה שלך. אתה חושב שביבי רוצה שתי מדינות? עירית, עירית, תני לנו שכל פה קצת בסיפור הזה. אני שמחה שבאמת יריב מבכה את החמצת ההזדמנות לשלום, אבל בזכות כהונתו רבת השנים, הרבה יותר מדי של אובמה, יש לנו באמת מזרח תיכון חדש, כמו שאפילו פרס לא ניסה. כי מה ש... עכשיו בוא נאמר ככה, הפלסטינים הם הקטנות שבדאגותינו, וכרגע זה לחלוטין לא משנה אם אבו מאזן הוא צדיק או אבו מאזן הוא שטן, בגלל שבתקופת כהונתו של אובמה הוא חשב שהאביב הערבי זה כמו מסיבה היפית בסן פרנסיסקו, בקסטרו, אנשים עם מכנסיים, עם פת טלפון ופרחים בשיער, אהבה חופשית וקצת ג'וינטים. יריב עדיין הוא שם את זה. הוא פרק את הבריתות הישנות של ארצות הברית וחיזק את המטורללים ביותר בכל מזרח ומזרח שבארצות. וג'ון קרי בתור נציגו. בוא נגיד ככה, אני כרגע שאני רואה את איראן פה כובשת את כל האזור וזה, אז אני אומרת, הפלסטינים לא מודאגת מהפלסטינים שיחפרו להם את השוחות שלהם ונפוצץ אותם. ג'ון קרי הוא לא בן אדם לדבר על תהליכים מדיניים. מה שהם עשו למזרח התיכון, הוא ואובמה, זה נזק שהתקשה מאוד להתקדם. זה להוציא החוצה לטוויטר. אבל דווקא יריב היה הגון, אני רוצה להגיד לך, נשבח אותך. אמרת עכשיו... אני עכשיו מתחיל להיבהל. לא, אני אגיד לך, אני רוצה לשבח אותך, כי היית הגון וכנה. וכן, אמרת, הבעיה היא לא בנו, בפלסטינים הבעיה היא בנו. יריב, זה עמדה נפשית. אנחנו לא רוצים פתרון. הבעיה היא בהם, בידי. הבעיה היא בחד, אגב, לא בנו. הבעיה היא בחד. אבל ג'ון קרי, זה הבעיה שלו, הפלסטינים, בתקופתו לקחו ילדות, באמת, הוא אחראי לכל מה שעושים בעולם? כן, ילדות 12 יזידיות והפכו אותם לשפחות. הוא יכול לעשות הכל? ועכשיו עם מטרן פחות בסדר? ועכשיו...